לפסטיגל! אני מתרגש ברמות! וכאילו משפחה שלי אתם לגמרי באים ביחד איתי, כאילו ממש פייסטיים כזה. טוב חברים שלי, I'm ready. ארגנתי, שמתי כזה סוודר, אני אשים רגע בושם. זה הלוק היומי, ממש קליל. טוב, יצאתי למונית, הוא כבר מחכה למטה. כאילו זה הלוק בעיקרון. כבר הראיתי לכם את הלוק, איזה מטומטמת, אין לי כוח. אני הולכת לפסטיגל, תגידי היי לבלוג. I love you, אני אוהבת אותך. הנה המונית שלי, אני רץ. שלום! מה שלומך? מה יש שם? פסטיגל. מה מופיע? לא, איזה הלוואי, שנה הבאה. לקחתי את הבעייתים, ימוש ואיתן. אנחנו בדרכנו והתחיל גשם, מה קשור? זמים כאלה, תראו את המקובעים, זה שיא השיאים, מי מלא? ויש פה כמו אוהל עם מלא דברים. וואו. נותנים ככה בראש פה. לקחנו מלא דברים, כמו שניתן לראות ככה בכיף. והגענו וטוב שאנחנו לא על הבמה, חיימי. אני סומך על הגן, לא צלצל לי השעון. אני קושרת את הסוואטשרט על המותן, תנו לי תראו איפה שמו את הקטשופ של הנקניקיות, זה שיא השיאים. טוב, חזרתי to home, ותראו מה בעלו לי הכינה. בן זוגי שיחיה. אין סלט אימא ואבא, אתם מבינים? אמצעים כאלה. שמישהו ידייק אותו למאסטר שף. תראו אותם על הספה, אני לא יכולה, תראו אותם. בואו להתארגן ביחד.